The following takes place between 6 a.m. and 5 p.m. Events occur in real time. הלו. לא, איזה ישן, נראה כבר שעה. כן. תמונה של הצוות המנצח עוד היום? אנחנו נטפל בזה. טוב, מחלקת רכש, יש לנו משימת דגל נוספת. רוצה לראות אתכם מנהלים את זה כמו שאנחנו יודעים לנהל. יונה, להקים ספק במערכת. ליאת, מקטים. ליטל, מבדקים השיווק, גרפיקה. ליאור, תדאג להקמת עגלה. חיה קרן, ומבקש להתכנס לתקציב. אני חייבת לפתור את התקלה בשעה הקרובה. הספק חייב להיות קיים במערכת. תוך שעה, התמונה של הצוות המנצח באוויר. הסעות מוטסות לעובדים?